ירוק. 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 איזה ירוק? האוטו בכלל שחור. It's not that easy being green. Having to spend each day the color of the leaf. זאת ה-GS, מכונית הסלון של לקסוס. אתם יודעים, כמו BMW סדרה 5, מרצדס C-קלאס. היא מפוארת, מאובזרת, יש לה הנעה אחורית, מנוע חזק. V6, בנפח 3.5 ליטר, עם כמעט 300 כוח סוס. אבל הקטע המעניין הוא שהיא בעצם מאוד דומה גם לטויוטה פריוס. בדיוק כמו הפריוס, ה-GS הזאת היברידית. מנוע בנזין ומנוע חשמל שעובדים ביחד. אבל יש הבדל אחד קטן. הפריוס מאיצה ל-100 ב-11 שניות ועוברת 20 קילומטר לכל ליטר בנזין. ב-GS הנתונים טיפה שונים. וזה כי בתנאי נסיעה נורמליים, ה-GS הזאת עושה פחות מ-10 קילומטרים לליטר. לא חסכוני במיוחד, אבל מצד שני, מאיצה ל-100 קמ"ש בפחות מ-6 שניות. בואו ננסה להבין איך זה עובד. מתחת למכסה המנוע יש מנוע בנזין. הוא כשלעצמו די מתוחכם. יש לו מערכת הזרקה כפולה, גם ישירה וגם רגילה. אבל מתחת למנוע, וקצת אחורה יותר, איפה שבדרך כלל נמצא תיבת ההילוכים, תמצאו משהו קצת שונה. האמת היא שאין כאן ממש תיבת הילוכים. המערכת החשמלית המלאה, כולל סוג של תיבה אלקטרונית רציפה, יושבת במקום שבו יש תיבת הילוכים בגרסה הרגילה. הגנרטור, או מחולל, מעביר את האנרגיה המכנית שמייצר המנוע לאנרגיה חשמלית, וגם טוען את המצברים. אחריו יושב מתקן לחלוקת הכוח בין המנועים, שמוביל אותו לכיוון הדיפרנציאל. אחריו נמצא המנוע החשמלי. הוא משתמש באנרגיה מהגנרטור ומהמצברים, ועובד בערך כמו מקדש על חשמלי. כלומר, מספק מקסימום מומנט מ-0 סיבובים. התיבה האלקטרונית היא החלק האחרון בפאזל. יש לה בעצם שני הילוכים, שהראשון מיועד לספק מומנט מרבי במהירות נמוכה, והוא מתחלף לשני בערך ב-90 קמ"ש. אבל מבחינת הנהג, הכוח עובר באופן רציף לחלוטין. על הכל אחראית מערכת שליטה אלקטרונית, שדואגת גם להעביר את ההספק ממנוע הבנזין, או מאנרגיית בלימה, לטעינת המצברים. המנוע החשמלי מסוגל לספק עד 200 כוח סוס, אבל התרומה להספק המשולב נמוכה בהרבה. ביחד שני מנועים מספקים 345 כוחות סוס. מספיק. עכשיו רק המנוע החשמלי עובד, אבל אם אני אתן פול גז, כמו שאתם רואים, אין כאן מצלד. במקום זאת יש מד הספק בקילוואטים. 254 קילוואט ו-345 כוחות סוס. מד הספק מראה גם נתון שלילי, בזמן בלימה, כשהמצברים ניתנים. המצברים שוקלים לא מעט, ותופסים המון מקום מתא המטען. המשקל של המכונית הגדולה הזאת הוא בערך 2 טון, כולל נהג. אבל בלקסוס דאגו לחלוקת משקל משכנות בין הצירים, בשביל לשפר את התנהגות הכביש. וחוץ מזה, תראו לי עוד מכונית שיכולה לעשות 600 קילומטר על מיכל, וגם להאיץ ל-100 קמ"ש בפחות מ-6 שניות. אין דברים כאלה. אז יש פה מערכת משולבת, בנזין וחשמל, שהיא אולי יחסית חסכונית למכונית סלון חזקה, אבל בטח שלא שומרת נלבת של איכות הסביבה או מחבקת עצים. אני חושב שבטוח יותר להגיד שהחבר'ה בלקסוס חשבו על ביצועים ולא על אפקט החממה או פלוצים של פרוש. מה ללקסוס ולאח הגדול? נניח והנהג הטמבל מנסה להרוג את עצמו ונכנס מהר מדי לפנייה. ה-GS קוראת מיד לאח הגדול, וגים. זה קיצור של Vehicle Dynamics משהו. וגים יודע לחזות מראש המכונית עומדת לאבד אחיזה, הוא לוקח שליטה על המנוע, על המתלים, על הבלמים, ואפילו על ההגה באופן חלקי, ומחזיר את המכונית למסלול שלה. יש לה גם בעיית מרווח ראש, והיא גם לא באמת ירוקה. אבל צריכת הדלק שלה עדיפה משמעותית על זאת של המתחרות. וחוץ מזה, כמכונית סלון היא ממש מכונית טובה. ויש לה יתרון אחד נוסף על כולן. היא עולה רק 420,000 שקלים. זה 10% יותר מהגרסה הבסיסית של ה-GS, אבל זה עשרות עד מאות אלפי שקלים פחות מהמתחרות. When green